סבתא מגוחכת, מסורת גרינית עתיקה ומגוחכת. אם אני לא גרין, אז מה אני? אמא, למה את נוקשה כל כך עם הילד? הוא הנכד שלך, את לא יכולה טיפה לוותר לו? לא, זה חשוב מאוד, ביל, כל גרין עשה את זה. מה הסבתא שלי הייתה אומרת אילו מישהו במשפחה שלי לא היה מקיים את המסורת? איפי זה חמישה חזירי בר! חמישה! פשש, 10 חזירים לא מפחידים כמוך, סבתא. רק שנייה אחת. אליס דלורס גרין. אין לי זמן לבזבז הלוזר שהוא לא ממשפחת גרין. תקשיבי, חשבתי שאני לא יכול לעשות את זה כי אין חיות פרא בעיר הזאת, אבל טעיתי. החיה הכי רעה ואימתנית הייתה ממש מולי כל הזמן הזה. אני מזמין אותך להילחם בי על הזכות שלי להיות גרין. טוב, בסדר. ברכות שמצאת לך יריבה ראויה. אבל אתה עדיין צריך להביס אותי עד השקיעה. נראה אותך, יא בגף ישן! זה כל מה שיש לך? אוי, כמה שאתה חמודי! רגל העץ שלך אצלי? אני יכולה להביס אותך גם בלי ריאות! אמא! קריקט! תפסיקו להילחם! אתה לא חייב לעשות את זה! אני אתפור אותך על הסמיכה מעצמי! אל תתערבי! אני נלחם בחיה הכי קשורה בעיר הזאת! קריקט! הספיק לך? קריקט, אתה לא תביס את סבתא ואתה יודע את זה. פשוט תסיים את השטות הזאת. אתה צודק, אבא. אני לא אביס את סבתא. ואני גם לא צריך. כל הזמן הזה ניסיתי להופיע בסמיכה מפני שככה הדברים נעשים במשפחה הזאת. אבל לא אכפת לי אם את לא רואה בי בן גרין, מפני שאני מרגיש גרין. אני יודע שאני גרין. וזה דבר שאף אחד לעולם לא יוכל לקחת ממני. ילד, אני גאה בך. צריך הרבה אומץ כדי להתייצב בפני המשפחה. לעולם אל תרדמי בשמירה. די, השתגעת. אבא, תתחיל לספור. 1, 2, 3. תודי בזה, סבתא. הובס. הובסתי. ידעתי שיש לך את זה בתוכך. קריקט גרין. עכשיו תרד ממני. אני קריקט גרין. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.